אז HP, IBM וסיסקו נכנסים לתחום הזה, וזה, אנחנו נראה את זה יותר ויותר. כשמה מבטיחים לנו הספקים? הם מבטיחים לנו self-contained, אני מקבל משהו מוכן לעבודה, שמכיל הרבה דברים. אני מקבל templates ל-workflow, אני מקבל כאן יכולות ניהול בקופסה עצמה, בלי האג'נטים של השופ שאני אוסיף אחר כך. עוד פעם, עוד מה נקבל כאן, כל הנושא של ה-provisioning, של ההכנסה לייצור, יהיה הרבה יותר מהיר, גם על זה אני אתעכב בהמשך. ואגב, מדברים כאן על יעילות הרבה יותר גדולה בשימוש באנשים, כן, בקלות תפעול. אז זה industry in the box, עוד פעם, עולם ומלואו בתחילת הדרך, אוקיי? אבל זה דבר שיכנס. ועכשיו המסר שלי. באמת שיש לי גם מסר גם ב-what else, אבל המסר. תראו, מה שיבוא ויציל אותנו או יקל עלינו באמת, זה הדבר הזה שקוראים לזה automation. כי היום, כשאני בא ומגדיר שרת, אז אני בתוך סביבת ה-VMware, כן, בדרך כלל, בא, מגדיר שרת, והוא נכנס לעבודה. מה שאנחנו נראה בעתיד, זה הרחבה משמעותית של הדברים האלו. בעתיד אנחנו נבוא, ניקח שרת, ניקח load balancer, ניקח firewall, ניקח אפילו SQL server, ונגיד, זה מדבר עם זה, עם הפורט הזה, עם הפורט הזה, נעשה ככה קליק-קליק, יהיה פה אולי איזשהו workflow שיקבל אישור, וזה יתחיל לעבוד. אוקיי? כאן הראיתי דוגמה של חברה שקוראים לה טריטרה, עם סביבת אוטומציה שלה, שקוראים לזה אפלוג'יק, וסתבר שבאמת CA קנו אותה לפני שבוע, משהו כזה. אוקיי? למה אני ארצה לעשות אוטומציה? אז, אני ארצה לבחור דברים, storage, firewall, load balancer, טה-טה-טה-טה, ולגרור אותם ולעשות איתם לדבר עובד. אני ארצה לעשות פה reuse, אני ארצה לעשות פה reuse לא רק לטכנולוגיות ולטמפלטים, גם לתהליכים. יהיה לי בתוך הדבר הזה תהליך מובנה לבקאפים, ל-DR, לעדכוני תוכנה. ברגע שאני אעשה את זה, גם יהיה לי, אם יש לי סביבה בתוך אותו העולם הזה, אז יש לי גם ניטור בסיסי, כי אותה מערכת יודעת אם השרת הזה למטה או הסרוויס הזה למטה. אני אקבל פה גם ניטור, אני אקבל כאן configuration ו-asset management. מה מותקן ואיפה מותקן ולמה שיניתי? CMDB, למה שיניתי כל מיני דברים, capacity planning. כל הדברים הטובים האלו, אני אוכל לקבל את זה. כאילו כתבתי, חבר'ה, להוציא את הממחטות, מה אנחנו בגן עדן, מה זה? ברגע שנגיע למצב הזה, עוד פעם, אני מדבר על העתיד, אבל אנחנו נהיה שם, זה כל אפליקציה תקבל אחסון כמה שהיא רוצה, שרתים כמה שהיא רוצה, כל הדברים האלה, כל המשאבים שאפליקציה צריכה, היא תקבל אותה מתוך אותה סביבה, אוקיי? כאשר ברגע שאני אתקין אפליקציה, היא תגיד מה היא רוצה עכשיו, או מה היא תצטרך לגדול, והיא תוכל לקבל את זה. כשאני אבצע רכש, אני לא אבצע רכש לאפליקציה זו או לסביבה הזו. יהיה לי את האפליקציות שרצות, את כל המנוע שמזיז אותן, ואני אקנה רק למנוע, רק לאחורה. אותו הדבר, ריוז של דברים. כשאגב, מה המסר כאן? ברגע שנגיע לדבר כזה, נהיה במצב של legacy free. כי היום מה קורה? יש לי איזשהו אפליקציה שקיבלתי מחול עם איזשהו firewall ולוד בלנסר וזה וזה, זה עובד, אני לא נוגע בזה. ועכשיו מסתבר שאותו לוד בלנסר כבר לא בשימוש או כבר לא נמצא, ואני נמצא עכשיו לעשות upgrade בלתי אפשרי ואני כבר תקוע עם זה ועכשיו כבר זה שנים. ברגע שנעבוד באותו מודל של שירותים תשתיתיים שמתקבלים מאיזשהו דבר כזה, אגב, תראו, אני עושה ככה, והבולט שלי הבא זה ענן, כי אוטומציה וענן זה אותו הדבר. אז ברגע שאפליקציה תקבל שירות מדבר כזה, ואני ארצה באיזשהו שלב להחליף את רכיב ה-load balance, או רכיב הדאטאבייס, או רכיב ה-firewall, אני אעשה את זה ואני אחליף לכולם, למי שנמצא באותו הפול, ואז אני לא אהיה במצב של legacy. כל מי שנמצא באותו פול יהיה נמצא ומעודכן.
אוקיי? הסיבה היחידה לעזוב דבר זה בגלל שאני לא צריך אותו יותר, בגלל שיש לי חדש יותר טוב. זה מצד אחד, זאת אומרת, אוטומציה מבחינתי זה הדבר הבא. אוטומציה.